מתנצלת מראש, אני פשוט מלמדת בערך בעוד 3 דקות, אז אני, שלא כהרגלי, אברך ואצא, אבל הייתי ממש שמחה להיות איתכם פה בכל המשך היום, כי אני בטוחה שיהיה יום מרתק ומעניין. ובכל מקרה, לכבוד הוא לי להיות פה היום ולברך את דוקטור נעמי הדס לידור ואת פרופסור מקס לחמן ואת כל הכותבים הרבים ואת כל מי שאולי השמות שלהם לא מופיעים בספר, אבל אני בטוחה שתרמו לכתיבתו ולצאתו אל האור בדרך זו או אחרת, בין אם זה מתמודדים או בני משפחה או קולגות. ונדמה לי שזה חלק מהייחודיות של הספר הזה ובאופן כללי של העשייה של נעמי ושל מקס, היכולת לחבר בין כל כך הרבה אנשים ומעשים לכדי איזשהו מכלול, מכלול שלא רק משקף את הקיים אלא גם ממשיך לפתח אותו, לאתגר אותו כל הזמן, לקדם את ההתפתחות משם. אני מאמינה שכתיבה ככלל והספר הזה שאנחנו חוגגים היום בפרט לא רק משקפת מציאות אלא יכולה גם ליצור מציאות ולהוביל שינוי. בחשיבה של עיצוב אוניברסלי מדברים על זה שכשמתכננים איזשהו מתחם חדש, עדיף לבנות קודם את המבנים ולא ליצור שבילים, לא לסמן אותם עדיין, לחכות שהם ייווצרו בהדרגה השבילים על ידי אנשים שהולכים וצועדים שם. אני בטוחה שכולכם נתקלתם בזה, שלפעמים יש שביל סלול, אבל ברור איפה האנשים הולכים וזה לא בהכרח על השביל. כך נוצרים השבילים הנכונים ביותר, אבל כלל האנשים שמשתמשים במתחם, וזה שבילים שלפעמים יוצרים מסלולים מפתיעים, שלא ניתן היה לצפות אותם מראש. אני רואה בספר הזה איזשהו ייצוג שמבטא בדיוק תהליך שכזה, תהליך שבו ניתן הזמן לאנשים ליצור את השבילים שמתאימים להם בעצמם. ואני חייבת לומר שכמי שעוסקת במחקר, חשיבה, כתיבה בתחום של המוגבלות הקוגניטיבית דווקא, הספר הזה מבחינתי נותן איזשהו מקום של אופטימיות, ועם השבילים שמסומנים בו מהווה עבורי נקודת התבוננות שמעוררת תקווה גם לגבי אוכלוסיות ותחומים נוספים שהשבילים שלהם אולי עדיין לא סומנו. אני מבקשת לסיים עם שיר קצר של ויסלבה שימברוסקה שנקרא הכל. הכל, מילה מתנשאת, נפוחה מיוהרה, מן הראוי שתיכתב במרכאות כפולות, מעמידה פנים שאין היא מחסירה דבר, שהיא מכנסת, מקיפה, מכילה, עוצרת בתוכה, בעוד שאין היא אלא רסיס מן השערה. נעמי ומקס במבוא לספרה מציינים שהם אינם רואים בו הכל, אלא אכן רסיס מן השערה, ואני מאחלת להם ולנו ובטוחה לגמרי שהם ימשיכו להסעיר אותנו עוד שנים ופעמים רבות. אז שיהיה יום מעניין ובהצלחה.